מה הרושם הראשוני שקיבלת מאלון? משפט שאלון תמיד אומר. מה הדבר שהכי מאפיין את אלון? מה יכול להוציא את אלון משלוותו? רגע, זה מצלם? כן, אלון יוצא. מה? הייתם מול לבד להיות. איזה לחץ. אני לא מאמינה שאני פה נפרדת ממנו. אפשר להתחיל? מה הרושם הראשון שקיבלת מאלון? אז אני חושב מילה אחת, זה לוחם. הוא היה מאוד אנושי ביחס למנהלים אחרים ומנכ"לים אחרים שהיו לי. ובאמת הוא שידר מנהיגות ושידר ככה יוזמה ונתן הרגשה של מנהיג אמיתי. אני ראיתי אותו, ישר חשבתי שזה יהיה בן אדם שיצליח ברקוד עם כוכבים. אני הגעתי שהוא פשוט אחלה בן אדם. מה יכול להוציא את אלון משלוותו? אני? בבקשה. יוסי זה הדבר שיכול להוציא את אלון משלוותו. יוסי. קל. האמת היא שום דבר לא מוציא את אלון משלוותו, למעט הילדים שלו. אפשר להגיד חוסר תגובה מיידי נקרא לזה. הוא יכול לשלוח מייל, 5 דקות לא הגבתי, זה מגובה בוואטסאפ או בשיחת טלפון. מה שנראה לו מאוד ברור, איכשהו הולכים מסביב ולא מבינים אותו. זה לא מה ששאלתי, וככל שאתה עובד יותר במחירות אתה שומע את זה בחזרה יותר מעט, זה לא מה ששאלתי. אז זה משפט פשוט שנאמר יותר מדי. אפשר לעשות את זה, אבל אם נעשה את זה, אז משהו אחר צריכים לא לעשות. 10 דקות שהוא מנהל שיחה ואף אחד לא אומר את המילה highlights, הוא מתחיל להתגרד, כאילו זה קורה כל הזמן. מה אתה זוכר מהרעיון שלך עם אלון? אז אלון הוציא לי את המיץ ברעיון, עשה לי כמה רעיונות. וזה היה רעיון הכי קצר בעולם. לגמרי. 5 דקות הייתי בחוץ. שחזרתי הביתה ואמרתי לבעלי שלא עברתי. כאילו זה היה משרד מגעיל, באמת, אפור, מגעיל, לא היה צבע על הקירות. היה לנו רעיון ארוך, ואז הוא שלח אותי לפגש עם דעת. כאילו ממש אמרתי עד לפה, באתי לפתח תקווה. זה היה כזה לפרוטוקול, כזה אוקיי, סימנתי וי. לא יכלו לאחד, משהו. הוא היה קשוח כזה ברעיון, ולא ככה, לא ידעתי איך לקרוא אותו. זה היה נראה כמו איזה בסיס צבאי בשנות ה-80. ואחר כך להיפגש עם פיטר. הרצפה הייתה שטיח מקיר לקיר אפור, באמת, הכי מזעזע שיכול להיות. ואחר כך עם אורי. ואחר כך עוד רעיון. הקשה, כאילו, השאלות שלו היו קשות, אני זוכרת. לא היה כיף. ותוך 5 דקות אמרתי, טוב, זה המקום. זה המקום, זה הבן אדם. זה הבן אדם וזה המקום. אז בעצם אני ראיינתי אותו. אז, ואני זוכר באמת לא זוכר הרבה, כי זה כמובן שלא כזה, אבל עובדה שאנחנו אחרי זה לנו 9 שנים מאושרות, אז זה כנראה היה רעיון טוב. הוא בעיקר חרטט אותי שם בכל מיני דברים שיש בפיקסלות שלדעתי שום דבר לא עבד אז. משפט אחד שאלון תמיד אומר. תעשו את אותו דבר עם פחות אנשים. אפשר לעשות יותר עם פחות. do more with less. וואי, נכון. do more with less. אני לא אספר לך את הבעיות שלי, אל תספר לי את הבעיות שלך. איך זה לא יקרה אני כבר יודע. תגידו לי איך זה כן יקרה. האויב הכי גדול של הטוב הוא המצוין. בשביל זה אני לא צריך אותך. פשוט תמיד הוא אומר, נכון? When are we going to have the signed PO? No, really, when are they going to sign it? אי אפשר לעשות הכל. תבחרו מה חשוב וכל השאר תזרקו. ספר לנו על אינטראקציה מצחיקה או מוזרה עם אלון. ביום הראשון שלי בעבודה פה בפיקסלות, הזמנתי אוכל מהטנביס. וחשבתי שראיתי איפה שהאוכל, אז לקחתי את המנה שחשבתי שלי, קראתי את החבילה, פתחתי את הקופסת אוכל ואני מסתכל ואני אומר, זה לא מה שהזמנתי ואני רואה על השקית כתוב אלון. אז כזה שאלתי, מי זה אלון? נראה לי לקחתי לו את האוכל. פעם ראשונה שאני פוגש את אלון. אני בסין, לא נפגשנו במשרד, בסין אלון מגיע עם גל ודייב לסין. היה דמו, אני הייתי אחראי להרים את הדמו, הוא היה אחראי קצת לעשות שמוזינג עם הלקוח במשרדים ופתאום התחיל גשם. שמים את המצלמה עוקב רק אחרי הגשם
יפה. לא השחקנים, לא כלום, רק הטיפה. טיפה. אוקיי, אחרי הטיפה, מזהה טיפה. יפה. אם מזהה כל טיפה, לא מפספס. אז אלון היה צריך להחזיק את הלקוח ולקשקש איתו עד שהגשם יפסיק. טוב, אלון אומר לי ולדייב, משהו, תעשו משהו, אני ודייב לוקחים את הסינים הצידה. גם תקן כל הזה, תקן את הכל. ורק אחרי שאישרנו לו שהגשם יפסיק והוא יכול להביא, אז הלקוח בא והכל היה טוב. חוזרים. זהו, יש אותו פרודקשן. ספר לנו על אינטראקציה מרגשת עם אלון. מיד אחרי המלחמה, יושב במשרד, שקוע בעבודה כמו תמיד, הוא רציני. טוב, אני אקבל טלפון, כתוב לי, אלון, מנכ"ל פיקסל, אמרתי, שיט. עשיתי לא מעט מילואים בשנה האחרונה והוקפצתי לעזה בסוף הסבב האחרון. וממש חזרתי לעבודה, גיליתי שהבן של אלון הוא זה שהחליף אותנו בעזה. ואז אלון בטלפון אומר לי, אלעד, אני יודע שיש לך הרבה מצבא, הוא לוחם, אמרתי לא נכון. אז הוא אומר, אני רק רציתי להתקשר, שתדע, אם יש כל בעיה או לחץ או משהו אחר שיש לך על הלב, תדע שאני פה בשבילך. אז ככה זה היה די מרגש לחזור לעבודה ולשמוע שהבן של המנכ"ל שלי הוא זה שהחליף אותי בעזה. זה היה די מרגש. מאותו רגע הבנתי שזה המנהל שאני תמיד רציתי שיהיה לי. מה נראה לך שאלון עושה מחוץ לשעות העבודה? זמנו הפנוי. האמת היא מבלה על אופנוע, על אופנועים, על זה, בארץ, בחול. לא יושב בבית ומגדל מלפפונים. אלון כעיקרון אני יודע שהוא אוהב ספורט, הוא רוכב על אופניים, הוא לפעמים רץ. הוא אוהב אופנועים, הוא נוסע באופנועים. אני גדלתי על אופנועים. אני מאוד דאגתי כשהוא נסע להודו, ושמחתי כשהוא חזר בשלום, ומקווה שעכשיו יוכל להמשיך ליהנות מזה. בקיבוץ, ברפת, מרים את הפרות ביד, כמו שאריק שרון היה מרים את הכבשים, הוא מרים ככה במשקולות. לאלון יש זמן פנוי. אולי הוא כותב ספר חדש. מניח שהוא מתעסק בכל מה שקשור להתנדבויות, תרומה לקהילה, הוא אדם שהדומיין הזה אצלו פשוט פורח. אז אני מדמיין את אלון בדיקור, מניקור, דברים כאלה, מאוד מאוד חשוב לו, כי כמו שאמרנו, ההופעה היא חלק משמעותי מהחיים שלו, אז אני חושב שהוא מבלה הרבה במכון יופי, וזה בסדר, היום זה לא בושה. מה הדבר שהכי מאפיין את אלון? סלט. כן, האמת הוא מחליף דיאטות יותר מדוגמנית, כאילו זה פשוט לא יאמן, הוא עושה איזה 4 דיאטות בשנה. הוא אדם שמכיל את הצרכים של האנשים, והוא לא הפסיק לדבר על כמה הקלצ'ר חשוב לו. שאין לוותר. אין עסקה עבודה, אין לקוח לא מרוצה, עשינו שמיניות באוויר, ובסוף תמיד זה ישתלם. שהוא חדור מטרה. חדור מטרה בצורה בלתי רגילה, והוא יודע להעביר ולהליב את הצוות כולו, להגיע להישגים. האמת היא לקחת מצב מאוד מורכב ולפשט אותו ולהבין את הדברים החשובים, את הדברים הפחות חשובים, ומה התנאי שזה יצליח או לא יצליח, ולהתרכז בדיוק בדברים האלה. אני חושב ששוב פעם אני מתחבר לזה שהוא, יש לו את האלמנט של האנושיות, כי בסוף כל מנהל הוא מנהל, יש לו את הטרגטים והוא דורש דברים. אלון הוא גם יזם וגם מאמין לגמרי במה שהוא חולם. זה לדעתי הדבר שהכי מאפיין אותו בעיניי. אז אני באמת מחזיק מאלון על ההופעה המדוגמת שלו כל בוקר. תשמעו, אלון זה דוגמה, זה פשוט דוגמן, וההתאמה שלו זה פשוט מה שצריך כל חברה צריכה מנכ"ל כזה. מה הכי אני אקח איתי מאלון? מה הכי ניקח איתנו מאלון? אני חושבת שבאמת את הערכיות שלו, את אוסף הערכים שהוא בא איתו, והוא גם באמת מטמיע אותם בפיקסלות. את הדבקות במשימה. את היכולת, אנחנו באמת היינו פה מתחילת הדרך, ולקחת ולעשות דבר מאיזה רעיון
להפוך את זה לעסק אמיתי. טוב, אני חושב שזה באמת הנחישות וה-can do approach, אין דבר שעומד בפני הרצון. אני חושב שגם הצלחנו יחד להוכיח את זה כאן בפיקסל במה שעשינו בשנים האחרונות. תמיד כשאני נכנסת לאלון לפגישות שלנו, אז אני מביאה את הרכשים בארגון, את הקולות שאני שומעת במסדרון, והשנה באמת היו הרבה קולות לא פשוטים. את החוש הומור שלו איכשהו, לא משנה איזו סיטואציה, הוא תמיד ימצא איך להקליל, איך לעקוץ כזה בקטע טוב, להביא איזה פאנץ'. ואיכשהו יש לו את המיומנות הזאת להרגיע ולהגיד, מה, המצב מצוין, הכל טוב, אנחנו בכיוון, אנחנו בדרך, אנחנו עושים ככה, אנחנו עושים ככה. אז היכולת הזאת באמת לראות את הקדימה ולהאמין בדרך, זה באמת משהו להעריך. באמת האנושיות, את החיוך. את החוסן. הייתה פה שנה מטורפת, עם המון דברים שקרו. ידעה תמיד לשדר איזה חוסן, רוגע, פרופורציה. אני בחרתי את העכבר. אנחנו בגדול חילקנו את הציוד שלו בין כל האנשים, אני החלטתי על העכבר כי יש שם את ההרגשה של היד שלו, וזה תמיד יבוא איתי. מה אתה מאחל לאלון להמשך הדרך? נראה לי שייסע לדרום אמריקה. אני מאחל לו הצלחה בכל דרך שיבחר, שינוח קצת אחרי כל ההשקעה והמאמץ. מאחל לו שיהיה במקום הבא שלו כיף כמו שפה, גם ברמת האווירה והחיבור בין האנשים והסולידריות. אני מאחל לך אלון שתמשיך ליצור ולעשות דברים שמעניינים אותך, להיות בתחומים של יזמות וקשר עם אנשים, וכמובן השיתוף של המשפחה שאצלך לדעתי הוא במקום הראשון. ימצא את דרכו במקום חדש, שייתן לו סיפוק, וגם בגילו הקשיש הוא יכול כבר פשוט לא לעשות כלום, רק לעשות דברים שהוא אוהב. אני רוצה ללכת לפתוח נטפליקס ולראות סדרה שמבוססת על הספר שלו. אני יודע שזה עובד על זה ואני מקווה באמת שזה יהיה, כי זה באמת חוויה מדהימה. קודם כל, בתקופה הראשונה שיהיה נוח, מגיע לו, ואת מה שהוא יבחר לעשות בפרק הבא. אלון, אני בטוח שכל מי שיפגש איתך בהמשך ייהנה מאותם האיכויות שנהנינו במשך 9 שנים. אני מאחל לו קודם כל שיהיה בהצלחה, שיגשים את מה שהוא רוצה לעשות בעתיד, ושגם יזכה להיות סבא וליהנות מנכדים. שיהיה נאמן, להמשיך להיות נאמן לעצמו ומהערכיות שלו, ושנרקוד ביחד בחתונה של גלו. יאללה, עוד השנה חתונה, איזה כיף. אני מאחלת לו לנוח מלא, לראות את כל הסדרות שהוא רוצה לראות בנטפליקס, לקרוא את כל הספרים שהוא רוצה לקרוא, לטייל בעולם מלא עם אמא שלי. לאחי אני מאחלת לו שהילדים שלו יסיימו מילואים, באמת, לכולנו. אני מאחלת לו להגיע לרגע הזה שהוא רווי מחופש ומוכן לדבר הבא. וזהו, אני אוהבת